אימצתי חתול לא מזמן. יש פה למישהו חתול? אנא, איך קוראים לך? איך? אבנית? איך קוראים לך? סילית? אבנית? מה, אפשר להסיר אותך? מה זה הדבר הזה אבנית? איך קוראים לחתול? פיצה! איזה חתול? חתולה, אני לא מחפש שידוך, לא קראתי. איזה סוג של חתולה? יש חתול פרסי. איך מסיים חתול פרסי? מה, אתה נותן לו טונה, רוצה גונדי? הוא בן דוד של ריטה? איך אתה יודע שהוא פרסי? אני, יש קטע מוזר עם חתול, רגע לפני שהוא בורח ממך, הוא מסתכל עליך במין מבט של שנייה ממושכת, כאילו מזהה אותך מאיזה מקום, אבל הוא לא סגור על זה? נכון, הוא כזה לא ברחוב? מי זה דוד? איך הוא השמין, יאללה. גם כשחיה הולכת לאיבוד, תמיד שמים שלט, אהבת חתול, אהבת כלב. מכירים את זה שהבעלים מפיל את האחריות על החיה? מיצי ברחה מהבית. שתחזור, תיתן לעונש, מה אני קשור? אני חולה כלבים, כלב יש גם אבנית? למי פה יש כלב? איך קוראים לך? יערית, או איך קוראים לכלב? צ'יקו, אני חולה כלבים. כלב, אתה נותן לו חטיף, הוא יעשה כל מה שתגיד. רוץ, לך, שב, ארצה, בוא. אתה רואה שהוא מתחיל להקשיב לך, אתה מתחיל להגזים עם הפקודות. תעמוד על הראש. תגיד אנציקלופדיה. שטוף את הבית. אני לא מזמן הסתובבתי עם אמא שלי ברחוב, ראיתי כלב, התכופפתי, ליטפתי אותו, הוא ליקק אותי בפרצוף, ואז אמא שלי אמרה לי, נחום איכס, הוא כל היום אוכל רק חרה, איך אתה לא ניגן? אני 30 שנה אוכל חרה, איך הוא לא ניגן? אני חולה כלבים, אני... יש הבדל בין שמות של כלבים לחתולים, נגיד אתה בא לבעלים של כלב, אתה שואל אותו איך קוראים לכלב, הוא נותן לך שם מגניב, בוב, מייק, ג'וני, רקס. אתה בא לבעלים של חתול, אתה שואל אותו איך קוראים לחתול? ניסים! אז איך קוראים לך? אבנית, נעים מאוד. אני, יש לי פטיש עם חרקים, למשל עם ג'וקים. מתי אתה יודע שג'וק מת? שחבורה של נמלים מוציאה אותו מהבית על הגב. זה נראה כמו הלוויה של החמאס. יש לנו חרקים מיותרים, חשופית. חשופית צריך לעשות שפסית הבית באימורים, זה הקטע שלנו. ולכל חרק יש שם, יש פרפר, יש זחל, יש יתוש ויש ברחש. זה נשמע כמו חרק תימני, נכון? הוא לא מכיר את האור, זה ברחש, זה הבן של גאולה.